שלום, אני דוקטור ירון ניר, רופא וטרינר. סיימתי את לימודיי בשנת 98, ושנה לאחר מכן הקמתי את המרכז הווטרינרי כרמל צרפתי שבחיפה. הצוות מונה כאן שלושה אנשים, שני רופאים ואסיסטנטית. השירותים שהמרכז הווטרינרי נותן הם טיפולים שוטפים, חיסונים, מגוון רחב של ניתוחים, שירותי הדמיה בעזרת מכשירי רנטגן ואולטרסאונד ובדיקות דם. כמו כן, אנחנו מאפשרים אשפוז לטווח קצר וארוך לפי הצורך. ניתנים פה שירותים של רופאים מומחים לפי הנדרש. לגבי עיקור, אני מאוד ממליץ על עיקור וסירוס של כלבים וחתולים מכמה סיבות. קודם כל, מרבית האנשים משוכנעים שעיקור גורם להשמנה ולשינוי של האופי. אז לגבי ההשמנה, נכון הדבר שלאחר עיקור, באמת אנחנו, יש שינוי הורמונלי בגוף, דבר שמשפיע על החילוף חומרים, וזה בהחלט יכול למנוע, או זאת אומרת, יכול להשפיע על השמנה, אבל לא יותר מ-10% מסך הכל של ההשמנה. כלומר, מרבית ההשמנה היא כתוצאה מתזונה לא נכונה שהבעלים נותנים, לא תזונה נכונה ולא כמות נכונה. ולכן, ברגע שאנחנו נקפיד על הכמויות ועל המזון הנכון, אנחנו נמנע השמנה וסבל רב מהחיה. כמו כן, אפשר גם לעשות פעילות ספורטיבית, כגון טיולים ארוכים יותר, וזה לגבי השמנה. לגבי האופי, לא הוכח מעולם שעיקור משפיע על האופי. לגבי סירוס שיצא זכרים, בהחלט סירוס מונע דלקות וסרטן של הפרוסטטה וסרטן האשכים. אצל נקבות אנחנו יכולים בהחלט לראות שב-90% עיקור מונע סרטן העתים, דלקות רחם וסרטן השחלה. אצל זכרים, בקטע ההתנהגותי, סירוס, בהחלט אנחנו רואים שזכרים רגועים יותר, נינוחים יותר, וזאת בעקבות כך שהגירויים הסביבתיים שהם פחות משפיעים עליהם כפי שהשפיעו עליהם טרם הניתוח. דבר נוסף שאני ממליץ על עיקור, למעט הסיבות הבריאותיות שדיברנו עליהן, זה העובדה שישנם התרבות גדולה של כלבים. אנחנו רואים אותם משוטטים ברחובות, חלקם לא שורדים, חלקם סובלים מרעב, מחום, מקור. אנחנו מוצאים הרבה כלבים במכלאות שלא כולם מוצאים בית על ידי אימוץ, ומורדמים מדי שנה מאות, אולי אלפים, וגם מהסיבה הזאת אני בהחלט ממליץ לעקר. תודה רבה.